כמעט שבועיים, מאוד מאוד מוצלח, וזו פעולה שאני אומר לכם, לתכנן אותה בתוך מלחמה, להוציא אותה בתוך מלחמה, לבצע אותה נכון בתוך מלחמה, מאוד מאוד מורכב. ההישגים הם הישגים מאוד גבוהים. יש כאן מימוש של רעיון תחבולני שהוא מאוד מרשים. יש כאן מסר מאוד מאוד חשוב, בית חולים הוא לא מקום בטוח. אנחנו עושים הכל לא לפגוע בחולים, לא לפגוע בצוותים הרפואיים. אגב, זה שהמבצע הזה אין בו איש צוות רפואי אחד שנפגע, אין בו חולים שנפגעו, ויש הרבה מאוד מחבלים שנהרגו, הרבה מאוד מחבלים שנשבו, זה רמת לחימה מאוד מאוד גבוהה. מאוד מאוד גבוהה. עד עכשיו הישגים מאוד גבוהים. ואני אומר לכם, אף אחד לא יכול לגלגל אחורה כמות כזו גדולה של מחבלים עצורים, כמות כזו גדולה של מחבלים הרוגים, בכירים כל כך הרבה, ומיטוט של רעיון שאנחנו יכולים להיות במקום ופה לא ייגעו בנו. המבצע הזה לא הסתיים, המבצע הזה השיג את המטרה שלו ברמה מאוד גבוהה, ואת המבצע הזה ממשיכים לעשות ביסודיות עד שמודיעים שסיימנו.